בוא נגיד, בתמיכה של גורם פה בבית היצר, שאנחנו רוצים, זה השיר האחרון שלנו היום, ואנחנו רוצים לבקש ממתי כספי, ממרה מתי כספי, לעלות על הבמה. הוא מכיר את השיר. ואם הוא יכול לבוא ולשיר איתנו. איך הסדר? תתחיל. אני? או שאני אתחיל. לפי מה שתכננתם. מה היה בתוכנית? תתחיל. טוב. לא חלמתי שתלכי ממני בלי לומר מילה בלי להזיר לא חלמתי שפתאום יקני רעם שכזה ביום בהיר ואני תמים תמיד חשבתי שמאושרים כמונו אין ובדמיוני לראות אהבתי איך ביחד נזדקן קורא הלילה אין עונה הלילה ואת עצמי איך אני שונא איך שאשתנה היית דבר כל כך בטוח כמו קפה בבוקר, כמו שינה לא הייתי לצידך מתוח לא פיתחתי דרך הגנה חוזרת רק הלכת לקנות כמה דברים ונלך לראות ביחד סרט או נחליט שנשארים עוד קורה איך שאשתנה
החבר'ה הצעירים, הצעירים, מוזר לי לומר את זה, שמנגנים כאן ושרים, לי זה כבוד גדול, באמת. ואני מאחל לכם בהצלחה, גם במוזיקה שאתם תכתבו, תשתמשו בה יותר ויותר. תודה רבה.